בוקר טוב לשרת התחבורה ויו"ר מפלגת העבודה מרב מיכאלי. גברתי השרה, ביום שישי האחרון הענקת רעיון בו טענת כי יש לך שאיפות להיות ראש ממשלה, וגם הוספת שאת מתאימה לתפקיד לדעתך. ברשותך גברתי, אנחנו מבקשות לחלוק עלייך. למעשה לא לחלוק עלייך, כי אם להעמיד אותך על טעותך אנחנו רוצות. את מבינה גברתי, העובדה שיאיר לפיד הצליחה להיות ראשת ממשלה בהחלט מוריד את הסטנדרט למינימום מביש, ועדיין את אפילו לא לפיד. כאמור, לא מדובר ביעד קשה מדי להשגה, ועדיין את אפילו לא יאיר לפיד. גברתי, אם אנחנו שופטות בהגינות את האפיזודה הקצרה והמביכה שלך במשרד התחבורה, משרד שאין חולק על כך שהוא אינו מהמאתגרים והקשים ביותר בממשלה, אנחנו מוכרחות לקבוע שבינך ובין ניהול, בינך ובין תפקוד, בינך ובין התמודדות עם אתגרים, בינך ובין יכולת ביצוע, בינך ובין יכולת להוביל, להתוות דרך, להוציא משהו אל הפועל, ובכן, בינך לבין כל אלה, אין כל קשר. יהיה זה הקלוש והרופף ביותר, כמה אירוני יהיה עם הצופה בסרטון הזה, כשהתקועה בפקק אינסופי. נמשיך. כמובן שאם המדד להצלחה בתפקיד המיניסטריאלי ולקידום לתפקיד ראש הממשלה הוא הצטיינות בהעלאת סרטונים לטיק טוק, אז את ללא ספק מתאימה, אבל מכיוון שהאתגר של ניהול ישראל מורכב טיפה יותר מניהול עמוד בטיק טוק, אנחנו באמת חוששות שאת פשוט לא קשורה לאירוע של ניהול משהו או מישהו, בטח של עם ומדינת ישראל. ברשותך גברתי, בואו נהיה רציניות לרגע אחד. עוד נושא גברתי, כי האג'נדות הפרוגרסיביות, ההזויות שהפכו להיות האורים והתומים שלך, מעידות בעיקר על התהום והשפל אליו דרדרת את מפלגת העבודה, ולא על התאמתך למשהו, כי מפלגת העבודה, שפעם הייתה בית מרכזי לכלל השמאל והמרכז הציוני, הפכה תחת הובלתך לסניף קיקיוני של תנועת שוליים איזוטרית, אשר כוחה בסקר האחרון עמד על 4 מנדטים בלבד, או שמא מנדטיות. נמשיך. אז איננו יודעות מה גורם לך לדמיין שאי פעם תהיי ראש ממשלה באיזו מדינה, להוציא מדינת אורנה ואלה, פינת אייל שני, אבל חשבנו להתקן אותך, אם אנחנו לא מפריעות, בעובדה שראש ממשלת ישראל אמור לייצג את כלל הציבור. בכלל זה, אגב, הציבור שנוקט בלשון רבים, זכר למשל. אבל אנחנו לא קטנוניות, ובוודאי שאיננו מנהלות איתך מסע ומתן לעניין התאמתך, אחרי הכל האחרונה שסברה שהיא מתאימה הייתה נפתלי בנט, ולה היו מספר המנדטים דומה לשלך. אז ברצוננו להיות מדויקות, אין עולם, מדינה, זמן, הקשר, עיתוי או מציאות פוליטית, בה את ראויה להיות ראש ממשלה, גברת מרב מיכאלי, גם לא שרה, למען האמת, אפילו לא יו"ר מפלגה. אבל מכיוון שהעלית את עניין שאיפותייך הפוליטיות, חשבנו להתקן אותך שלא מיני ולא מקצתי, לא ראש ולא ממשלה, לעולם לא, לא בישראל לפחות. אנחנו מקוות שאנחנו ברורות. בוקר טוב שיהיה גברתי שרת התחבורה, ואם הסרטון הזה נשמע לך מגוחך עם העברית השבורה והעקומה והמעוותת שבו, אז תחשבי רק מה אנחנו מרגישות כשאנחנו מקשיבות לך מדברת. בוקר טוב שיהיה, מרב מיכאלי.